כן. היום לפני 25 שנים בדיוק התרחש אחד האירועים שעיצבו את אופיו של הספורט האולימפי לשנים רבות. בן ג'ונסון קבע שיא עולמי בריצה ל100 מטרים. יומיים לאחר מכן הוא נתפס על שימוש בחומרים אסורים והוא נושל מכל התארים שלו. בניסיון לסגור מעגל, ג'ונסון חזר היום למסלול בסיאול ויש לו כמה תובנות חדשות. כתבתו של אייל אליה. אומרים שהגנב תמיד חוזר לזירת הפשע. במקרה של בן ג'ונסון, בדיוק 25 שנים אחרי היום שבו הפך לאויב הגדול של האתלטיקה העולמית, הוא חוזר למקום בו ירדה הקריירה שלו לטמיון. By coming here, I don't know, I feel remorse, but very sad sometimes when I really think about it, but I don't make it a big problem of issue of my life to move forward. ג'ונסון בן ה-52 אמנם מביע חרטה על הרגע בו עונה את עולם הספורט, אבל באותה נשימה הוא טוען שנעשה לו עוול. There's people that murders and rape people and go to jail and get out. You know, I just break a rule in sports and I was nailed on the cross. המטרה שלשמה חזר ג'ונסון לסיאול, תאמינו או לא, היא כדי להעביר מסר נגד השימוש בסמים בספורט. האתלט לשעבר גם לא חוסך ביקורת מהענף וממי שעומד בראשו. There's got to be a fair playing game and there's got to be some changes as been made in this position here. People think that if you're dope, you're going to run fast. It ain't going to happen. You know, if you don't have the genetics, the mind, physically, mentally strong and the discipline, you ain't going to make it. And if that was the case, the whole world would be taking drugs and running fast. ממרומי גילו ולמרות הקלון שדבק בו, בן ג'ונסון לא מפחד להתייחס לספורטאים אחרים שהואשמו בשימוש בסמים, כמו למשל לנס ארמסטרונג. He has to deal with his problem like I deal with mine, and I wish him all the best. I'm not pointing a finger at him. I never did in the past, and I'm not going to do it now. עבור בן ג'ונסון מדובר אולי בסגירת מעגל. אבל עבור עולם הספורט כולו נדמה שבנושא הזה עדיין רב הנסתר על הגלוי. גם רמאים, השאלה אם תופסים אותך או לא, זה העניין. טוב,